שלום גיורא. שלום ירון. גיורא ישראלית, וזה שם המשפחה. אכן. פעם ראשונה אני שומע שם משפחה כזה. למה ומאיפה? קודם כל זה שם משפחה מאוד מפורסם. אתה יודע, לכל אזרח ישראלי כתוב ישראלית בדרכון. כתוב לו אזרחות ישראלית. אז זה יש לכל אזרח בארץ. סבי עלה לארץ עם השם הזה ב-1925, והגיע מפולין, וזהו, חלק מהמשפחה הבאתו לישראלי, אבל סבי ואבי נשארו עם השם ישראלי. זה אחת המתנות הטובות שקיבלתי, כי כולם שואלים מה זה. ואתה עצמך מתגורר בגוש שגב בצפון? נכון, ביובלים. ביובלים. אני רק אומר למאזינים ולמאזינות שמשיחות קודמות מתברר שאתה אוהב מאוד את מקום מגוריך, ואנחנו משוחחים בעקבות פנייה של נעמי אחותך, שאתה ודאי תפרט מכאן ואילך בשיחה הזאת. טוב, אז הסיפור כזה שאנחנו, אמי, עשתה קצת סדר בבית, ופתאום מצאה מכתבים שאבי כתב בשנת 47 ו-48. והמכתבים האלה פתחו לנו איזשהו עניין. אני אספר לכם עליו. אני אתחיל בקצת היסטוריה על אבא שלי, מה הוא היה ומאיפה הוא. אז בעצם, כמו שאמרתי, סבא וסבתא עלו מפולין ב-1925, לאה ויעקב ישראלית, הם עלו לנשר, שם הקימו את המקום והקימו את מפעל המלט, זה היישוב שנמצא שם היום. אבי נולד ב-1928, גדל במקום, למד אחרי זה בית ספר מקצועי, היה בסקציה הימית של הפועל בחיפה, ובשנת 47 הוא התגייס לפלמ"ח ולפלים. בהתחלה שירת בקיבוץ מעברות, ואחרי זה ישר עלו לירושלים בתחילת 48, חטיבת הראל, גדוד הפורסים, הגדוד הרביעי, שם הוא ליווה שיירות בקריית ענבים, השתתף במבצע יבוסי, הקרב על נבי סמואל, הקרב על מנזר סן סימון, הקרב על הרדאר, שתכף אנחנו נחזור אליו כי הוא דבר משמעותי, הקרב על הר ציון. אלה סיפורים ששמענו לאורך כל הזמן, מילדותי. אבי, אחרי שהוא השתחרר אחרי שהקימו את המדינה והוא עזב את הפלמ"ח, והוא ישר עבר לחיל הים, הוא היה ממקימי חיל הים, שם הוא היה חלק מהאנשים שהקימו את הקומנדו הימי, שהייתה 13, והסירו את הנכס. ב-49 הוא הקים את בסיס חיל הים הכי נמוך בעולם, בים המלח. היה פעם דבר כזה. ומשרת על ספינות, אחי יפו, אחי חיפה. ב-1963 הוא מפקד קורס חובלים, ועוד מספר תפקידים, עד שבשנת 72 הוא השתחרר מהצבא בדרגת סגן אלוף. וממשיך בתעשייה המקומית לעשות חיל. לאורך כל השנים אני ידעתי שהיה לו חבר טוב בשם חגי לרמן. אנחנו כל ערב יום זיכרון היינו נוסעים לטקס בנשר. ידעתי שהם היו חברים מאוד טובים, אבל אתה יודע, אבא סך הכל היה אבא זה אבא, איש גדול. אתה אף פעם לא מסתכל על הדברים הקטנים שנמצאים שם. ועכשיו, כשאמי עשתה קצת סדר בבית, היא מצאה מכתבים שאבא כותב מאותו אירוע, מאותם אירועים, מאותו זמן שהוא היה בקריית ענבים, ובעצם מכתבים שהוא שולח להורים שלו, ורוב המכתבים זה אני כותב לכם ואתם לא עונים, עד שאני אקבל תשובות. אתם יודעים, הדואר לא עבד אז כמו שהוא עובד היום. והמכתבים הם כאלה שהוא
מוסרים דש ותמסרו דש למשפחה הזאת ותמסרו דש למשפחה הזאת. כל מכתב הוא מזכיר תמסרו דש למשפחת לרמן וחגי בסדר והכל בסדר, וככה יש ממש מספר מכתבים בסדר כרונולוגי אחד אחרי השני. ואז יש מכתב אחד שמדבר על מותו של חגי, שבעצם אתה רואה שזה היה שבר גדול מאוד מאוד. עכשיו, אני אשתף אותך קצת בדברים מתוך המכתב שהוא כתב, כי למרות המצב הקשה, הוא עדיין שמר על איזשהו הומור, הייתי אומר. ואנחנו היינו מאוד שמחים לשתף ולתת עותק מהמכתב הזה, שבעצם מראה מה עבר עליו. והיינו שמחים לאתר מישהו ממשפחת לרמן על מנת לשתף אותם בעניין הזה. עכשיו, זה לא פשוט. אמורים להיות אנשים מבוגרים מאוד אם בכלל. בוא רק כדי להבהיר למאזינים ולמאזינות. חגי לרמן היה אחד משלושה אחים, ישראל, דוד וחגי. הוא היה חבר הטוב של אביך חבר נפש. חבר נפש שנהרג בקרב על גבעת הרדאר בגיל 19. נכון. והמכתב שאביך כותב כחייל צעיר, אתה יכול לשתף אותנו באיזה פסקה או שתיים מתוך המכתב הזה? כן. אז זה עוד פעם, זה מתוך מכתב שהוא כתב להורים שלו. הוא כותב, זה מתחיל בזה הוא אומר, קיבלתי מכי מכתב קצר מאוד, אך מעודד, שמחתי על המכתב הזה. אני קיבלתי ברגע שחזרתי מטיול קצר בהרי ירושלים. טיולים כאלה על שונאי ישראל. בבוקר יצאנו לקראת האויב, אשר התחיל להתקיף אותנו מן הערים מסביב. השיחה עם מוחמד הייתה חמה למדי. ואז אנחנו עוברים לקטע הקשה, שאומר, בשעה שחזרתי נודע לי שחגי לרמן פצוע קשה. מסרתי לו דש עם אחת החברות, אך כשהיא חזרה מירושלים בישרה לי את הבשורה המחרידה, כי את חגי החביב לא יראה עוד לעולם, חגי איננו. אני הרגשתי רע מאוד ופשוט לא ידעתי מה לעשות. לא יכולתי לישון, אך המלחמה נמשכת, ואין שמים לב לדברים קטנים הנוגעים לליבו של כל פרט. ההתקפה נמשכה ונאלצתי לצאת למרות הרגשתי הרעה אל העמדות. רק נכנסתי אל העמדות, עוד לא הספקתי, אפשר לומר, להיכנס, ולידי התפוצץ פגז ונפגעתי בידי נבסית. אך זה עתה הגיע אל הידיעה כי בקרוב יהיה טוב. מה זאת אומרת? אין אני יודע, אך ייתכן שזה אומר להיות מעט בבית. אך אין אני יודע איך הופיע בנשר בלי חגי. הדבר כל כך כואב לי, איני יכול פשוט להשלים עם זה, שכבר לא יראה את חגי. אך על כל דבר צריך לדעת להתגבר ולהמשיך עד הסוף, עד הניצחון, היות ואם בחזית אחת יהיה כישלון, אין כל ערך לניצחון בחזית השנייה. בקרוב בימינו במדינת ישראל החופשית, ונאמר אמן, שלכם טוב. זה מכתב שילד בן 19 כותב אחרי כל מה שהוא חווה בעצם בקרב על הקמת מדינת ישראל, שבשמחתנו גם הוקמה, קיימת ותהיה עוד קיימת לעד. זה בהחלט מעורר רגשות. עכשיו אני מבין שאתם רוצים להעביר את זה לצאצאים. כן. ממשפחת לרמן, שחגי היה אחד מהם. אחד מהם, אחיו ישראל לרמן, שהיה סופר ילדים, הצלחתם לאתר את מקום מושבו, אך מתברר שהוא כבר לא איתנו. ככה שאנחנו מדברים בעצם אולי על ילדים של האחים, אולי אפילו נכדים של האחים. בדיוק.
מלבד המכתב הזה יש עוד מכתבים? יש עוד מכתבים שאבא כתב, בכל מכתב הוא מוזכר. בכל מכתב הוא מוזכר, במכתבים הראשונים הוא מוסר דש. במכתבים הלאה הוא מספר, כמו שאמרתי, שהוא לא יודע איך הוא יחזור הביתה. אבא התקדם אחרי זה. זה לא משהו שעצר אותו. המשיך ופרח ועשה ותפאר את מדינת ישראל, כמו שאומרים. אם ככה לסיכום השיחה, אנחנו מנסים לאתר בני משפחת לרמן על פי הפרטים. אנחנו כן יודעים שמקור המשפחה בעיר קוסוב שבפולין. היו שם 3 אחים כאמור, חגי שנהרג, חברו הטוב, חבר הנפש של אביך, דוד וישראל. ואם אתם מאזינים ומאזינות, מכירים, יודעים, אולי אפילו נמנים על בני משפחת לרמן, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר אם לדף הפייסבוק שלנו, ירון אנוש בעברית או באנגלית, או דרך האימייל שלנו, הדואר האלקטרוני, ירון אנוש במילה אחת, מה שקרוי אצלנו שטרודל, gmail.com. יורה, גמר חתימה טובה ושנה טובה וגם שבת שלום. תודה רבה, ובאמת שנה טובה לכל עם ישראל, גמר חתימה טובה, ונשאר בשלום.